לגבי ההרצאה הזאת, תעשה דבר שבהחלט אני מעריך, שאני שומר, מה היה הכי טוב ההרצאה בנושא שהיא לא הולכת עליו? נכון. שזה סוג של אומץ נדיר במתנותינו, והיא תרצה על היסטוריה קצרה של פרדוקסים רציונליות, תרגמתי את זה נכון, הרצאה בעברית, תוך כדי ההרצאה יהיה כאן איזושהי זזית טכנולוגית, כי יגיע ברקו ויחובר למחשב, ואני מקווה שההפרעה תהיה מינימלית. פרופסור בר-הלל, בבקשה. תודה. אני החלטתי לקרוא להרצאה הזאת אחרי ההרצאה של הוקינג מהשבוע שעבר, שהתחבטה בהרצאה של פרופסור קרנמן. הוקינג כידוע כתב את הבסטסלר תקציר תולדות הזמן, אז זה תקציר תולדות הפרדוקסים של הרציונליות. עכשיו, אפשר לתת הרצאה שלמה על השאלה מה זה פרדוקס. יש אנשים שנותנים קורס על השאלה מה זה פרדוקס, ואני אעקוף לגמרי את השאלה הזאת, ואני אקרא בשם פרדוקס לדברים שקוראים להם פרדוקס, בלי להתייחס לשאלה אם הם פרדוקס אמיתי או לא, ואני אפילו אקרא, אני אפילו אדבר כאן על דברים שאפילו לא קוראים להם פרדוקס. למשל, דילמת האסיר לא נקראת פרדוקס האסיר, אבל היא מאותה משפחה ומאותה מחלקה כמו חלק מהדברים שכן זכו לשם פרדוקס, ואני פשוט אשתמש במילה פרדוקס, כאמור, בלי להתייחס לשאלה אם זה פרדוקס אמיתי או לא. עכשיו, פרדוקסים שיחקו תפקידים חשובים בהתפתחות של דיסציפלינות מסוימות, למשל מתמטיקה ופילוסופיה, שם היו תפקידים מאוד חשובים לפרדוקסים. אני מניחה ששמעתם על פרדוקס השקרן, זה הפרדוקס שבו אדם אומר, אני משקר עכשיו, והשאלה היא, מה הוא אמר עכשיו, דבר אמת או שקר, ויוצא שאם הוא אמר דבר אמת, אז הוא משקר, ואם הוא משקר, אז הוא אמר דבר אמת. ישנו גם פרדוקס מאוד מפורסם, הפרדוקס של ראסל, שמדבר על קבוצת כל הקבוצות, שאינן חברות של עצמן, או בלשון יותר עממית, תודה אופר, בלשון יותר עממית, ספר שמספר את כל האנשים שאינם מספרים את עצמם, האם הוא מספר את עצמו או לא מספר את עצמו, ויוצא שהוא מספר את עצמו, אם הוא לא מספר את עצמו, והוא לא מספר את עצמו, הוא מספר את עצמו. ושני הפרדוקסים האלה שיחקו תפקיד חשוב בהתפתחות של מושג האמת, בהתפתחות של מושג הקבוצות, ואנחנו עליהם לא נדבר, בגלל שאנחנו היום מדברים על פרדוקסים של רציונליות. אבל הפרדוקסים, לשני הפרדוקסים שפירטתי כרגע, יש צורה שמאפיינת הרבה מאוד פרדוקסים, והצורה היא שמאלף נובע שלא אלף, ומלא אלף נובע של אלף, שאלף, ולמרות שכאמור אני לא רוצה לדבר על השאלה מהי פרדוקס אמיתי, זה בערך איזה אמיתי, איזה דגץ. פרדוקס שבו הבעיה היא שניסוח שהוא לכאורה ניסוח תמים מכיל את הסתירה הזאת. עכשיו, ברוח הזאת קיים פרדוקס של רציונליות, שלצערי לא נכנס להיסטוריה של הפרדוקסים של רציונליות. את הפרדוקס הזה המציא אותו פרופסור גדעון שוורץ, שהוא מחברי המרכז לחקר רציונליות, הוא המציא אותו לפני כמה שנים, ואבישי מרגלית ואני כתבנו עליו מאמר, ואת המאמר הזה לפי דעתי אף אחד לא קורא ואף אחד לא מצטט, ולכן אף אחד לא מכיר את הפרדוקס הזה שאנחנו קראנו לו פרדוקס גדעון. אבל אני חושבת שיש לו את האופי הזה, שאם משהו הוא רציונלי אז הוא לא רציונלי, ואם הוא לא רציונלי הוא רציונלי. ומהו פרדוקס גדעון? אז בפרדוקס גדעון אני מספרת לכם את העובדה הבאה. אני מספרת לכם שיש כאן, דמו לעצמכם, שתי קופסאות. הנה, ההרצאה היא כבר פה. שמאלה. מה לעשות? שמאלה שלך. הולך שמאלה. לא, לזוז שמאלה. לזוז שמאלה. עוד? אז שתי קופסאות יש לפניכם. בקופצה אחת יש שקל, בקופצה השנייה יש 100 שקל. ובא מישהו, נגיד אני, ואומר לכם, אם אתם תבחרו באופן לא רציונלי, אני אתן לכם 1,000 שקל.
עכשיו, מה אתם צריכים לעשות? מבין של... אתם צריכים לקחת את השקל, או אתם צריכים לקחת את 100 השקל. אז אני לא רוצה להכביר דיבורים יותר מדי על הפרדוקס הזה, בגלל שהוא, כאמור, הוא לא מהפרדוקסים שהשפיעו על תורת ההחלטה, למרבה הצער. אבל בואו נעשה, כמו שנעשה כמה פעמים במהלך הרצאה, בואו נעשה מין show of hands כזה. מי חושב שאם הוא לוקח את השקל, מגיע לו 1,000 שקל, יצביע? מי חושב שאם הוא לוקח את ה-1,000 שקל מגיע לו? את ה-100 שקל מגיע לו 1,000 שקל? ורוב האחרים לא חושבים. אוקיי, טוב. יהיו מקרים שבהם יהיה לי יותר חשוב קצת שתראו מה דעתכם. אבל על המקרה הזה אני מוותרת לכם. רק רמה של איטרציה שעושים, שתי התשובות יכולות להיות לא רציונליות. יכול להיות, אבל אם אתה, כיוון שדיברת על איטרציות, היינו, על, אני ארחיב, אם כך, כיוון שדיברת, אני ארחיב קצת את הדיבור. על פניו נראה שבלי ההבטחה הזאת מהצד, יותר רציונלי לקחת 100 שקל משקל. אבל להיות שאמרו לכם, שיתנו לכם את הפרס אם תבחרו באופן לא רציונלי, אז נראה שעכשיו, לאור זה, יותר כדאי לקחת שקל, מאשר 1,000 שקל. אבל אם אתם עושים את זה משום שאתם יודעים שזה מאשר, מה שייתן לכם את ה-1,000, אז הרי זה לא רציונלי, ומזה אי אפשר להיחלט. כלומר, זה נכון שזה עוד איטרציה אחת נוספת, אבל אין שום סיבה לחשוב עליה בתור האחרונה. על אחד השקפים שלי כתוב, על אחד השקפים שלי לקחתי הגדרה של רציונליות, שהיא הגדרה שישראל אומן נתן אותה בהרצאת הנובל שלו, ושם נאמר, עכשיו אני כבר יכולה, איך אני עוברת משקף לשקף אופר או מישהו? אני צריכה ללחוץ כל הזמן. טוב. אז בוא נלחץ עד שנגיע, עד שנגיע למה שאני רוצה. הנה, זאת ההגדרה של ישראל אומן. A person's behavior is rational if it is in his best interests given his information. ומה בדיוק המהלך שהוא באינטרס שלך בבעיית הבחירה הזאת? לא לגמרי ברור. טוב, אני וכל אשר לי. אוקיי, זה פרדוקס גדעון. אוקיי. אוקיי, מנגד ישנם מצבים שקרויים פרדוקסים, למרות שאין בהם שום דבר פרדוקסלי, אלא אני חושבת שהם קיבלו את המילה פרדוקס, פשוט בגלל שכששומעים עליהם מופתעים מאוד, הם באיזשהו מובן לא אינטואיטיבי, אבל אפשר בקלי קלות להשתכנע לא רק שאין פרדוקס, אלא אולי אפילו להשתכנע שמה שנראה לא אינטואיטיבי על פניו, אחרי הרהור מעמיק יותר הוא אינטואיטיבי. לדוגמה, הפרדוקס שקרוי פרדוקס סימפסון, שאני לא אגדיר אותו באופן כללי, אבל אני אתן לכם דוגמה שלו. תניחו, זה גם נכון אפילו, שבכל שכבת גיל שאפשר להתייחס אליה, שיעורי התמותה בקרב ערביי ישראל גבוהים מאשר בקרב היהודים החיים בישראל. לכאורה נראה מזה ששיעורי התמותה הכלליים של האוכלוסייה הערבית צריכים להיות גבוהים משיעורי התמותה הכלליים של האוכלוסייה היהודית, ומתברר שזה לא כך. שיעורי התמותה של היהודים בישראל גבוהים משיעורי התמותה של הערבים בישראל. ונשאלת השאלה איך זה יכול להיות, כי כאמור זה נראה על פניו כסתירה, אבל זה ממש לא סתירה, וזה נובע מן העובדה שהתפלגות הגילים בקרב שתי האוכלוסיות הללו איננה אותו דבר. היהודים היא אוכלוסייה הרבה יותר זקנה מאשר הערבים. באוכלוסייה היהודית חציון הגילים הוא בערך 30, באוכלוסייה הערבית חציון הגילים הוא בערך 14. זה אומר שבקרב הערבים מרוכזים יותר בגילים שבהם לא כל כך מתים, והיהודים מרוכזים יותר בגילים שבהם שיעורי התמותה הם גבוהים. ולפיכך הממוצע של תמותת היהודים מושפע מן העובדה שיש הרבה יהודים סקינים עם שיעורי תמותה גבוהים, ואצל הערבים שיעורי התמותה הם יותר נמוכים, כי זאת אוכלוסייה כל כך צעירה ויש לה ריכוז גדול בגילאים שבהם מעט מאוד מתים. וכאמור, אין כאן שום פרדוקס, וכדי להראות שאין כאן שום פרדוקס, יש לי
דוגמה מספרית, אבל זה מזכיר שאני צריכה גם מקרן שקפים, שישנו פה. אתה יכול לסדר לי גם את מקרן השקפים? הוא ישנו פה, אתה או מישהו. יש, הוא ישנו פה, לא צריך ללכת להביא אותו, רק צריך להדליק אותו. רק צריך להדליק, יש כאן... יש כאן חשמל... אז מוטי, מוטי, איפה מוטי? מוטי מכיר את האולם הזה, שמוטי יעשה את זה. יש לי גם שקפים. כי את מה שאני הולכת להגיד לכם עכשיו בעל פה, הכנתי גם שקף, לא הכנתי את זה ב... לא הכנתי את זה ב... כל מי ששומע שאני מארגן כאלה דברים, יצחק. כל מי ששומע שאני נותן את ההרצאה הזאת, יצחק. שאני נותן את ההרצאה עם פאורפוינט, גם כן, יצחק. אז הכנתי לכם גם דוגמה לפרדוקס סימפסון. הדוגמה היא דוגמה מאוד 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 מפושטת של מה שאמרתי לפני רגע, פשוט כדי שהמספרים יהיו קלים. אז בואו נניח שהיהודים, מתוך 1,000 יהודים, 900 הם זקנים ו-100 הם ילדים, ומתוך 1,000 ערבים, 900 הם ילדים ו-100 הם זקנים. ובואו נניח שהזקנים הם כאלה זקנים ששיעורי התמותה שלהם בשנה מסוימת הם 40% בקרב הערבים ו-80% סליחה, 40% בקרב היהודים ו-80% בקרב הערבים, פי שניים. ואילו אצל התינוקות שיעורי התמותה הם 6% בקרב היהודים ו-12% בקרב הערבים, זה פי שניים. אם תעשו את החשבון, ויש לי את החשבון על שקף, ואני אראה לכם אותו עוד מעט, אם תעשו את החשבון, יתברר לכם שמתוך כל 1,000 יהודים מתים 366 מדי שנה, ומתוך כל 1,000 ערבים רק 188, במילים אחרות שיעורי התמותה בקרב הערבים פי שניים, והיהודים פי שניים אשר בקרב היהודים, ולמרות שזה לא נכון, לא אצל הזקנים ולא אצל הצעירים. זה השקף, ואם נגיע אליו טוב, ואם לא גם כן טוב. עכשיו, כשההרגשה שמשהו היא פרדוקסלי, נובעת פשוט מטעות, כמו שקורה במקרה של פרדוקס סימפסון, אז אנחנו בעיקר לומדים מן הטעות, ואנחנו מנסים להתגונן נגדה ולהימנע ממנה. למשל, דרך טובה להימנע מפרדוקס סימפסון בהסקים מתוך נתונים סטטיסטיים, זה לשאול את עצמכם את השאלה, כשמישהו אומר לכם, נגיד, שבכל שכבות הגיל השונות לדורותיהן, תמותת יהודים נמוכה מתמותת ערבים, לשאול את עצמכם את השאלה אם שתי האוכלוסיות מפולגות באותה צורה. פרדוקס סימפסון, אחת הדוגמאות הכי יפות של פרדוקס סימפסון, המקור שלה הוא בשנה מסוימת באוניברסיטת ברקלי, התברר לאדמיניסטרציה שהם מקבלים אחוז יותר גבוה מן הגברים שפונים לקבלה לאוניברסיטה מאשר מהנשים שפונות לקבלה לאוניברסיטה, והם חיפשו לראות מי זאת המחלקה שעושה את העוולה הנוראית הזאת, במיוחד לאור העובדה שהתברר שדווקא נתוני הקבלה היו יותר טובים שאצל באוכלוסיית הנשים מאשר באוכלוסיית הגברים. ומה שאני אומרת עכשיו הוא לא מדויק היסטורית, אבל לצורך הסיפור זה יכול היה מדויק היסטורית, שהתברר להם שבכל מחלקה ומחלקה שיעורי הקבלה של נשים היו יותר גבוהים משיעורי הקבלה של גברים, כפי שאומנם צריך להיות עם נתוני הקבלה של אנשים יותר טובים. אז איך קרה שהאוניברסיטה בכל זאת קיבלה שיעור יותר גבוה של הגברים אשר של אנשים? זה משום שהייתה נטייה לגברים לפנות לאותם חוגים שבהם סף הקבלה היה נמוך, ולנשים הייתה נטייה לפנות לאותם חוגים שבהם סף הקבלה הוא גבוה, כך שהממוצע של אנשים הושפע משיעורים נמוכים, והממוצע של הגברים מושפע משיעורים גבוהים. אוקיי. סתם בתור דוגמה נוספת לטעויות, דוגמה לטעויות, זה אשליית מלר-לייר, שגם בה דברים נראים לא כמות שהם, ואני מראה אותה לא בגלל שהיא חיונית להרצאה, אלא בגלל שאני כל כך אוהבת אותה. אני במיוחד אוהבת, לא סתם להדגים אותה, שליית מילר-לייר זה ששני הקווים שבתוך הסימני חץ הם שווי אורך, אבל הקו התחתון נראה שונה אורך, ולא ידעתי איך עושים את זה במחשב, אבל בקלות אפשר לעשות את זה בשקפים. מי שלא מאמין, מורידים לו את זה. יש לי כאן שקף אחד שהוא רק עם קווים, ושקף אחד שהוא רק עם הסימנים הללו. וכשמלבישים אותם אחד על השני, מקבלים את אשליית מילר-לייר, וכשמורידים אחד מהם, אז נוכחים שזאת אכן רק אשליה. אוקיי.
אוקיי, עכשיו גם הדוגמה, אנחנו עכשיו נתחיל לעסוק בפרדוקסים של רציונליות, והדוגמה הראשונה שאני אתן לכם שוב היא לא פרדוקס, היא אפילו לא נקראת פרדוקס, היא נקראת כללת הזוכה, אבל יש בה משהו מאוד לא אינטואיטיבי, מאוד מפתיע, ואלה הפרדוקסים שקודמים לתורת התועלת. אנחנו, הפרדוקסים היותר מעניינים הם הפרדוקסים שיצאו כנגד מה שקוראים תורת התועלת. אז בסיפור הזה מספרים לכם שעסק עומד למחירה, ואתם לא יודעים מה שוויו האמיתי, המוכר יודע, אבל אתם לא יודעים, ואתם מעריכים את שוויו האמיתי בין 0 ל-100, איזשהם יחידות, 0 ל-100 מיליון, 0 ל-100, whatever, יחידות כלשהן, ואתם חושבים שהסיכוי הוא אחיד, שהמחיר הוא באיזושהי נקודה בטווח הזה. אתם גם, הסיבה שאתם רוצים לרכוש את העסק הזה, זה משום שאתם חושבים שיכולת הניהול שלכם היא כזאת, ששווי הנכס הזה ברגע שהוא יעבור לידיכם, יגדל ב-50% על פני שוויו הנוכחי, וזה כמובן יהיה מקור הרווח שלכם. עכשיו, אתם צריכים לתת למוכר הצעה, ואם תיתנו הצעה שהיא גבוהה או שווה לשווי הנכס בעיניו הוא מוכר, ואם אתם תיתנו הצעה נמוכה יותר הוא לא מוכר, וכל העסק הזה מתרחש פעם אחת ויחידה, אין מסע ומתן, אין ללמוד, אין שום דבר. והשאלה שאני שואלת אתכם כאן, זה כמה כדאי להציע. עכשיו, אפשר לעשות show of hands, בואו נעשה show of hands קטן, אני אתן לכם שנייה לחשוב על זה, אני חוזרת שוב על הסיפור, הנכס הזה לא יכפיל את ערכו, אבל יגדיל את ערכו ב-50% כשהוא יעבור לידיים שלכם, ואתם לא יודעים מהו. אתם כמובן, אם תיתנו הצעה נמוכה מדי, לא תפסידו ולא תרוויחו, פשוט הנכס לא יעבור לרשותכם. אם תיתנו הצעה גבוהה מדי, קצת חבל, אבל יכול להיות שהתוספת של 50% יותר מתפצה על הטעות שלכם, והשאלה היא כמה כדאי כאן להציע, ועכשיו בואו נעשה show of hands. מי מוכן להציע סכום גדול מ-80? מי מוכן להציע משהו בין 50 ל-80? ידיים ישרות, מרפק ישר, כי אנשים אחרים מסתכלים. מרפק ישר, מרפק ישר, אני בקושי רואה אותך, אנשים אחרים לא רואים. אוקיי, מי מוכן להציע בין 30 ל-50, מרפק ישר? ומי מוכן להציע פחות מ-30? אוקיי. עכשיו, התשובה היא שאלה אם כן הייתם מוכנים להציע אפס, הצעתם יותר מדי. מדוע? בואו נראה. אני חושבת שיש לי סלייד לזה. נניח שהצעת X וקיבלת את הנכס. סימן ששווי הנכס, סימן הוא כאן אפור, סימן ששווי, כן, סליחה, סימן ששווי הנכס האמיתי קטן שווה X, כי אם היה יותר גדול מזה, המוכר לא היה מוכן להסתפק ב-X. בידיך השווי עולה ב-50%, ולכן, אם שילמת עבורו, אם שוויו, ולכן השווי יהיה שלושת רבעי, סליחה. דילגתי על שלב. עכשיו, אחרי שאתה יודע שהתקבל הנכס, אתה צריך לעשות שינוי של הערכה שלך של השווי שלו. אם קודם חשבת שהשווי הוא בין 0 ל-100, בהתפלגות אוניפורמית, עכשיו אתה צריך לעשות רוויזיה, וזה נהיה בין 0 ל-X בהתפלגות אוניפורמית, ולכן התוחלת של שווי הנכס לאור העובדה שהמחיר שהצעת התקבל הוא עכשיו X חלקי 2, בידיך 50% יותר, בתוחלת זה גדל ב-50%, זה נהיה 3/4 X, והיות ש3/4 X לעולם יותר קטן מ-X, אז לא חשוב כמה הצעת, אתה צריך לאור העובדה שהצעתך התקבלה, אתה צריך להיות מוכן להפסיד בממוצע 1/4 X. וזה ממצא מפתיע, אבל כל מה שאפשר להגיד עליו זה שהוא מפתיע, ושאם אתה מקבל מערכת כזאת של נתונים, כדאי לעשות את החשבון נכון, ולא רק לנחש באופן אינטואיטיבי. עכשיו אנחנו מתחילים להגיע לחלק המעניין של ההרצאה הזאת. פרדוקס הרציונליות, הפרדוקס שהוא באמת פרדוקס רציונליות, הקדום ביותר, שאני לפחות מצאתי, הוא הפרדוקס הקרוי פרדוקס סנט פיטרסבורג,
שהומצא על ידי אחד ממשפחת המתמטיקאים הגדולה והמפוארת, ברנולי, על ידי ניקולס ברנולי ב-1713, והנה הוא מה שקרוי פרדוקס סנט פיטרסבורג. פרדוקס סנט פיטרסבורג זה פרדוקס שקשור להימור סנט פיטרסבורג, וכנראה שהשם בא מזה שהפרדוקס הזה פורסם לראשונה באיזה ז'ורנל שיצא בסנט פיטרסבורג או משהו כזה. מכל מקום, הנה הבעיה. אני מציעה למכור לכם הימור שבו אתם תטילו מטבע כשרה ותבחרו איזה צד שאתם רוצים, לא אחרי התלה אלא לפני התלה, תבחרו איזה צד שנראה לכם, ובפעם הראשונה שהמטבע תיפול על הצד הזה, אני אתן לכם סכום שווה ערך ל$2, נגיד לצורך העניין, ל$2 בחזקת הפעם שזה קרה. במילים אחרות, אם כבר בהטלה הראשונה המטבע טיפול על הצד שבחרתם, אני נותנת לכם $2. לא נפלה על הצד הזה, אתם מטילים פעם שנייה. אם בפעם השנייה היא נפלה על הצד שבחרתם, אני נותנת לכם הפעם $2, $4. לא נפל על הצד הזה, אתם ממשיכים להטיל, אתם רואים שיש לכם באופן חריג, יש לכם אינטרס, דווקא לא שהמטבע תיפול על הצד הזוכה, יש לכם אינטרס שהמטבע תתמאמה עד שהיא תיפול על הצד הזוכה, כי מה שהיא תתמאמה יותר, ככה סכום הפרס שיגיע לכם גדל, וזה בכפולות של 2. עכשיו, האימור הזה דומני שכולם רואים, שאם אני מציעה לכם אותו ורוצה לגבות עבור הזכות להשתתף בו, אם אני רוצה לגבות עבור זה כסף, זה צריך להיות שווה משהו. כי באימור הזה אפשר להפסיד. אפשר להרוויח מעט, למשל יש סיכוי של 50% להרוויח לא יותר מ$2, ואפשר להרוויח די הרבה, למשל יש סיכוי של בסביבות 1 ל-1,000, להרוויח בערך 1,000. וכן הלאה. אז משהו צריך להיות שווה לשלם בעבורו, ובואו נעשה שוב show of hands, ונראה כמה אתם מוכנים לשלם לי עבור הזכות להשתתף באימור הזה. וכמו שאני אומרת לתלמידים שלי, ובכל הזדמנות שאני מרצה, אל תביאו כאן בחשבון עניינים של תרמיות, ושהמטבע לא קשרה, וכל מיני דברים כאלה, אלה תתייחסו לפחות למרכיבים האלה של הסיפור, כאילו שמה שאני אומרת זה מה שיהיה. אז שאלתי היא כזאת, מי מוכן, תזכרו שבפייס, כמה היום עולה כרטיס פייס? אני כל כך שמחה שאף אחד לא יודע. אף אחד לא יודע? Good for you. על כל פנים, אני מנחשת שכרטיס פייס עולה, אני יודע מה? נגיד 30 שקל בכרטיסי פייס, ולמה אנשים קונים אותם? אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל מפעל הפייס מחזיר בצורת פרסים רק בערך שקל אחד מכל 3 שהוא גובה, אבל את השקלים האלה מצרפים הרבה פעמים לפרסים גדולים, ואפשר לזכות בפרסים גדולים, וזה מושך אנשים. גם בפרדוקס, באימור סנט פיטרסבורג, גם אפשר לזכות בפרסים גדולים. וחלק מהפרסים הגדולים הם בהסתברויות יותר טובות מאשר בפייס. אז אני שואלת אתכם, מי מוכן לשלם על האימור הזה יותר מ-100 שקל, ירים את ידו במרפק ישרה? ישרה או ישר? מי מוכן לשלם רק משהו בין 50 ל-100? ירים את ידו במרפק ישרה. מי מוכן לשלם רק משהו בין 25 ל-50? ירים את ידו במרפק ישרה. ומי מוכן לשלם פחות מ-25 שקל? זה אחרון שאת מציעה או שאתה מוכן לרדת? פחות זה פחות. אחד זה פחות, אפס זה פחות. אוקיי. עכשיו, לעובדה הזאת, במקרה הקודם, אלה שהצביעו, נפלו בפח של כללת הזוכה. במקרה הזה, הפרדוקס הוא לא על אלה שמוכנים לשלם משהו עבורו. במקרה הזה, הפרדוקס נובע מזה שאנשים לא מוכנים לשלם סכומים גדולים עבור האימור הזה, למרות שהתוחלת שלו היא אינסופית. עכשיו, מה זה תוחלת? למי שיודע טוב, למי שלא יודע, לא נהיה כאן מאוד טכניים, אבל בואו נראה מה אפשר לקבל באימור הזה. בהסתברות חצי, אפשר לקבל 2. אמרנו, נכון? בהסתברות רבע, אפשר לקבל 4. בהסתברות שמינית, אפשר לקבל 8. וכן הלאה וכן הלאה, זה לא ייגמר לעולם. מצעד לצעד, ההסתברות קטנה בחצי והתוצאה גדלה פי 2. ולפיכך,
כל האפשרויות שהאימור הזה מקפל בתוכן, ומספרם הוא אינסופי, כל אחד ואחת מהן היא בתוחלת אחד. אז הסכום הזה הוא סכום של אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, וזה לא נגמר לעולם. ולכן מה שקוראים התוחלת המתמטית, של ההימור הזה היא אינסופית. והנה הימור עם תוחלת אינסופית, והיו כאן מעט מאוד אנשים שהיו מוכנים לשלם עבורו, אני אפילו לא אמרתי כמה יותר ממאה, אבל דומני שרק אתה הצבעת, נכון? רק אדם אחד הצביע שהוא מוכן לשלם. אוקיי. אז היו כאן כמה וכמה אנשים שהיו מוכנים לשלם, לא שאלתי אותם כמה, יותר ממאה, אבל יותר ממאה זה יפה, כי הסכום הטיפוסי שאנשים מוכנים לשלם הוא באמת 25 ומטה. עכשיו, סליחה? גם ברנולי שאל את עצמו את השאלה הזאת, למה לא מוכנים לשלם בעד זה, והתשובה שלו הייתה לא שאנשים הם לא רציונליים, אלא משהו מנסו, הוא לא אמר שונא סיכון, הוא כן אמר את הדבר הבא. הוא אמר, מי אמר שהשווי של ההימור הזה זה התוחלת המתמטית שלו? זה נכון שהתוחלת הדולרית שלו היא אינסופית, אבל השווי, הוא דיבר על moral expectation. הוא אמר, השווי של הסכומים שאפשר להרוויח כאן לא גדל בכפולה של 2 כל הזמן. כשנגיע נגיד לסכומים של 20,000 דולר, 40,000 דולר לא שווים לבן אדם פי 2 מ-20,000 דולר. אז הוא, ברנולי, הייתה לו כבר האינטואיציה שאמרה שה-moral expectation, הוא קרא לזה, ה-moral worth, השווי, בואו נקרא לזה השווי האמיתי. השווי האמיתי של כסף הוא לא פונקציה לינארית של הכסף. הכסף יכול לגדול בקפיצות של 2, ומה שזה שווה למהמר גדל יותר לאט מזה, וברנולי הציע את הפונקציה הלוגריתמית. עכשיו, למי שמכם לא יודע מה זה פונקציה לוגריתמית, לא נורא חשוב. מה שחשוב לדעת זה שהיא נראית ככה, שהפונקציה הלינארית זה פונקציה שכשאתם, כשסכומי הכסף גדלים, אז השווי גדל על קו ישר עם סכומי הכסף, והפונקציה הלוגריתמית היא פונקציה שקצב הגידול שלה הוא יותר מתון מזה, ויש בה את הכערוגית הזאת. אבל אפשר להראות על נקלה שזה לא פותר שום דבר. אבל לפני שנראה את זה, אני אזכרת שיש לי כאן כמה ציטטות היסטוריות להראות לכם שהרי זאת הרצאה בהיסטוריה ורציונליות. אז בן דודו של ניקולס ברנולי אמר כבר ב-1937, "The determination of the value of an item must not be based on the price, but rather on the utility it yields. There is no doubt that a gain of 1,000 ducats is more significant to the pauper than to a rich man, though both gain the same amount." וכנראה שהיה כאן. ועוד לפניו אמר המתמטיקאי קרמר, "The mathematicians estimate money in proportion to its quantity, and men of good sense in proportion to the usage that they make of it." ושניהם, אם כך אומרים, זה לא הפונקציה הלינארית שמודדת את זה. אני אומרת את זה כהערה למי שיכול לעקוב אחרי הרב, אם לא, אני לא רוצה להתעכב עליה, שקרמר דיבר על זה שהפונקציה היא לא לינארית ברווחים, וברנולי דיבר על זה שהפונקציה היא לא לינארית במצבים סופיים, במילים אחרות. קרמר דיבר על כמה שווה 200 דולר לעומת 100 דולר, ברנולי דיבר על כמה שווה 100 דולר לעני, לעומת כמה שווה 100 דולר לעשיר. עכשיו, הפתרון הזה של להגיד, אנחנו צריכים להנהיג פונקציה שהמילה utility לא הייתה המילה שלהם, ואני נתתי לכם כאן תרגום לאנגלית, אני מניחה שהם דיברו צרפתית, מישהו יודע? הם היו משפחה צרפתית? שוויצרית. אז מדברים שמה? נכון, אוקיי. אז הכל פעמים, אני הקראתי לכם תרגום לאנגלית, הם לא השתמשו במילה utility, והם השתמשו כנראה במילה moral worth, אבל הפתרון הזה, למרות שעד היום הזה, בתיאוריה כלכלית,
כולם מקבלים כמובן מאליו שהיחס לכסף לא צריך להיות לינארי, ושאדם יכול להיות לחלוטין רציונלי גם אם פונקציית התועלת שלו איננה לינארית. אבל למעשה הדבר היחיד שפותר את פרדוקס סנט פיטרסבורג זה להניח שהפונקציה הזאת גם צריכה להיות חסומה, בגלל שאם הפונקציה איננה חסומה, אז לא חשוב איך אתם חושבים, מה אתם חושבים שהינה התועלת של X, אנחנו יכולים להפוך את מה שרשום פה, אנחנו יכולים להגיד ככה, תבררו אצל מישהו מה פונקציית התועלת שלו, והיא לא חייבת להיות לוגריתמית, שתהיה מה שתהיה, ועכשיו תתנו לו, אם המטבע נפלה בהטלה הראשונה על הצד שהוא בחר, תנו לו שתי יחידות של התועלת שלו, ואם היא נפלה רק בפעם השנייה, תנו לו 4 יחידות של התועלת שלו, ואם היא נפלה רק בפעם השלישית, תנו לו 8 יחידות של זה, וכן הלאה. ולכן העובדה שעכשיו לא כתובים כאן דולרים, אלא כתובים כאן יוטה, אז יחידות תועלת, לא פותרת את הפרדוקס שבו עדיין יש לנו תוחלת אינסופית, ועכשיו תוחלת אינסופית בתועלות. עד כמה שאני יודעת, למרות שכדי לחלץ מפרדוקס סנט פיטרסבורג, צריך שהתוחלת לא רק תהיה לא לינארית, אלא צריכים שאפילו תהיה חסומה, דומני שהפונקציה הפרוטוטיפית שמשתמשים בה בתיאוריה כלכלית היא עדיין הפונקציה הלוגריתמית. עכשיו, לפרדוקס סנט פיטרסבורג יש גם פתרונות אחרים, הוצאו הרבה מאוד פתרונות לפרדוקס סנט פיטרסבורג, בין השאר מאמר ישן שאני כתבתי עם עמוס טברסקי מטפל בשאלה הזאת, והפתרונות האחרים לא מצריכים בהכרח לשנות את תורת ההחלטה. עכשיו, אני רוצה להזכיר, לפני שנעבור הלאה לפרדוקסים שהשפיעו, שהייתה להם השפעה על תורת ההחלטה, אני רוצה להזכיר עוד כמה פרדוקסים מפורסמים, חלקם עתיקים, חלקם יותר חדשים, שהם לכאורה פרדוקסים של תורת ההחלטה, אבל הם לא מצריכים עדיין את מושג התועלת. אז אחד מהם הוא ההימור המפורסם הקרוי ההימור של פסקל. פסקל, שחי במאה ה-17, היה לו ארגומנט נורמטיבי מדוע כדאי להאמין באלוהים. ומה שהוא אמר זה כך, הוא אמר אפילו מי שחושב שאין אלוהים, אפילו מי שנותן לסיכוי שיש אלוהים הסתברות אפסילונטית. אם אין אלוהים ואתה לחינם מאמין באלוהים, לא נורא, חיית החיים של אדם מאמין ולא שום דבר לא יצא לך מזה. אבל אם יש אלוהים, אז אתה תלך לגן עדן לנצח. ולהפך, אם אתה לא מאמין ויש ותאית ויש אלוהים, אתה נידון לחיי נצח בגיהנום, ואם במקרה, בהסתברות קטנטונת, יש אלוהים, אתה ניצל מן הדבר הזה. בקיצור, אמר פסקל, כיוון שהמחיר של שגיאה אחת הוא גרוע עד לאינסוף, והתועלת של השגיאה בכיוון, ולעומת זאת התועלת, אם אין שם שגיאה, התועלת היא אינסופית, אז כדאי להאמין באלוהים. אני לא מכירה כל כך את הספרות על האימור על פסקל, אבל אם אתם רוצים לראות באיזה מובן זהו פרדוקס של רציונליות, אז אפשר להצביע על העובדה הבאה. אני עוד לא גמרתי להראות שקפים, עוד יהיו. זה משהו אחר. יהיו אבל עוד שקפים. אפשר להצביע לדבר הבא. מי אמר שההסתברות שיש אלוהים היא קטנטנה? יש אנשים שאומרים לנו, יש אלוהים. אוקיי? ואם אנחנו מקשיבים להם ולא מאמינים, אז אולי אנחנו מוכנים לייחס לזה הסתברות קטנטנה, כי אולי הם צודקים. אבל להגיד לכם, יכול כל אחד להגיד לכם מה שהוא רוצה. אז למשל, אני עכשיו אגיד לכם, אם אתם מאמינים שעל הירח יש איזה בורא עולם עשוי מגבינה ירוקה והוא חי על הירח ותעבדו אותו, אז אתם תלכו לנצח לגן עדן ולא אתם תלכו לגיהנום. עכשיו, ברגע שאמרתי את זה על פי ההיגיון של פסקל, גם מישהו לא מאמין צריך עכשיו להאמין באלוהים הקטן הזה שעשוי מגבינה ירוקה על הירח, בגלל שבהסתברות אפסילונטית, אוי ובואו לכם אם לא תאמינו. אז ניתן לשאול את השאלה על ההימור של פסקל,
למה אנחנו צריכים לקבל אפילו את ההנחות שלו, ואם אנחנו עושים את זה רק משום שמישהו אמר, אז קל מיד לראות שאפשר לשכנע אותנו שכדאי לנו להאמין גם בדברים שאינם מתיישבים אחד עם השני, כגון אלוהים לפי נגיד התפיסה היהודית, או איש, או דמות קטנה ירוקה, עשויה מגבינה ירוקה על הירח, או כל דבר אחר שאתם רוצים. פרדוקס נוסף שהוא מהמאה ה-14 הוא הפרדוקס של בורידן, וזה הקרוי החמור של בורידן, ובורידן דיבר על חמור רעב מאוד מאוד שניצב במרחק בדיוק שווה משתי ערמות חציר בדיוק באותו גודל, והמסלול אל שניהם הוא בדיוק אותו מסלול, והטריות של שני הערימות השחת היא בדיוק אותו דבר, וכמובן כל זה לא נחוץ, כדאי לומר שמישהו ניצב בין בעיית החלטה, שבה שני הדברים שעומדים בפניו בדיוק שקולים, ובלי לדבר על החמור של בורידן, כל פעם שאתם הולכים לסופרמרקט ואתם מושיטים את היד ולוקחים איזושהי קופסה של פלטקס נגיד בחנוכה, אין שום דבר שמבדיל בין הקופסה הזאת וכל הקופסאות אחרות. בורידן אמר שבמקרה זה החמור צריך למות מרעב, משום שאין לו שום סיבה שהיא לבחור ערימה אחת ולא את האחרת, וזה לא נראה כל כך רציונלי, ברור שיותר רציונלי ללכת ולאכול, אז השאלה היא לא מה יעשה החמור האמיתי, אלא נשאלת השאלה איך תורת ההחלטה גוזרת את ההמלצה או את הניבוי, מה צריך לעשות במקרה ששתי האופציות הן שקולות לחלוטין. אני אסיים את הסריה הזאת בפרדוקס בין זמננו, שגם הוא קל מאוד להסברה ולא צריך בשבילו את תורת התועלת, והם לא הפרדוקסים היחידים, יש עוד כהנה וכהנה פרדוקסים כאלה שלאו דווקא תרמו כאמור להתפתחות של תורת ההחלטה. ולאחרון קוראים הפרדוקס של וריאנט, אני כמעט מוכנה לשווה שככה קוראים לו, אבל אני לא הצלחתי למצוא באינטרנט, עשיתי פרדוקס וריאנט ולא יצא כלום. אז טוב שאני יודעת מהיכרות אישית מה זה פרדוקס וריאנט. בפרדוקס וריאנט מספרים לכם את הסיפור הבא. אתה מתמודד נגד שחקן אחר, ויתנו לכם, לכל אחד מכם ייתנו מעטפה חתומה. ובתוך המעטפה רשומים מספרים. ונתון שאחד משני המספרים האלה הוא בדיוק פי שניים מהשני. הסכומים הם כולם, המספרים הם כולם מספרים חיוביים. ובתום הניסוי תוכלו לפתוח את המעטפה ולהמיר את הפתק בתוכה בסכום דולרי השווה למספר שרשום על הפתק. ועכשיו השאלה ששואלים אתכם זה, רוצים להחליף או רוצים כל אחד להישאר עם המעטפה שלו? עכשיו, אתם יכולים לפתוח את המעטפה שלכם ולראות מה רשום שם. נגיד שרשום שם 40. עכשיו אתם יודעים שלשחקן השני יש מעטפה שבה רשום או 20 או 80, כי הבטיחו לכם ששני המספרים הם אחת כפולה בשניים של השני. אם אתם תחליפו, אז בהסתברות חצי תעברו מ-40 ל-80, ובהסתברות חצי תעברו מ-40 ל-20, והתוחלת של ההימור הזה, שבו אתם לא יודעים מראש האם תגדילו את הסכום מ-40 ל-80, או תקטינו אותו מ-40 ל-20, התוחלת של זה היא 50, וזה יותר ממה שיש לך. עכשיו שוב, כדי שלא נגיד שהסיבה שאנשים לא רוצים להחליף היא שנאת סיכון, אנחנו יכולים להגיד שמה שכתוב שם זה לא 40 דולר, אלא כתוב 40 יוטיילס, אבל מכל מקום הפרדוקס הוא לא כשהם לא רוצים להחליף, הפרדוקס הוא כשהם כן רוצים להחליף. כי קודם כל גם השני רוצה להחליף, ושנית בעצם לא צריך לפתוח את המעטפה. הרי את כל התרגיל שעשיתי עכשיו אפשר לעשות מתוך הנחה שאם יפתח את המעטפה יהיה כתוב שם X. אז כל אחד עושה חשבון שכדאי לו להחליף עם השני, ובמשחק שהוא משחק סכום 0, זה לא מצב עניינים קביל, שבו שנינו חושבים שיותר טוב לנו המעטפה של השני, מאשר המעטפה של עצמנו. אוקיי, גם כאמור, גם בפרדוקס הזה יש הרבה דיונים ויש הרבה פתרונות, ואנחנו לא ניכנס אליהם עכשיו, אלא נתקדם. אז ככה, בין ברנולי במאה ה-18 ועד למאה ה-19, לי לפחות באופן אישי לא ידוע על פרדוקסים משמעותיים, ואפילו לא היו כל כך התקדמויות משמעותיות בתורת ההחלטה, אם כי יש הצעות מעניינות של לאמות מידה לרציונליות הוצאו על ידי לפלס, על ידי רמזי, על ידי קיינס, אבל אנחנו עכשיו נקפוץ למהלך הגדול הבא, והוא ה
התורת התועלת האקסיומטית של פון נוימן ומורגנשטרן. מה עשו הזוג הזה, פון נוימן ומורגנשטרן, מתמטיקאי וכלכלן? כמו שאמרתי לכם כבר, מאז ימיו של ברנולי היה מקובל לחשוב, וזה נכון עד היום, שתועלת איננה לינארית בכסף, ולמעשה אפילו שהצורה הטיפוסית שלה זה פונקציה שהיא מונוטונית עולה, אבל היא עולה בקצב שהולך ופוחת, כגון הפונקציה הלוגריתמית, או פונקציות חסומות, היינו פונקציות שמתקרבות, שיש להם את הצורה הזאת, אבל הן מתקרבות לאסימפטוטה ולעולם לא תעלנה עליה. וזה היה, זה נכסי צאן ברזל. מה שהצליחו לעשות פון נוימן ומורגנשטרן באקסיומטיזציה, זה אם תרצו מין חיקוי של המערכת האקסיומטית שכולכם מכירים, גם אלה כאן שלא נחשפו למערכות אקסיומטיות בלימודים שלכם באוניברסיטה, כולם מכירים את האקסיומטיזציה של הגיאומטריה. מה עשו בה? מה עשה ארכימדס? מה עשו היוונים הקדמונים? הם קבעו ללא הוכחה מספר טענות קטן, בהיר, ושנראה שהנכונות שלו היא ללא עוררין, כגון שדרך, אקסיומת המקבילים נניח, בואו נלך עוד יותר גודל, ששני קווים ישרים יכולים להיפגש בנקודה אחת ולא יותר, ומתוך מערכת פשוטה מאוד של קביעות כאלה, הוכיחו משפטים נורא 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 מסובכים, כגון, אני זוכרת שלי היה מסובך ההוכחה, ששלושת התיכונים של משולש נפגשים שלושתם בנקודה אחת, שמחלקת את התיכון תמיד ביחס של שניים לאחד. הנה משפט ממש לא מובן מאליו, ואפשר להוכיח אותו צעד צעד בין האקסיומות. מה שעשו פון נוימן ומורגנשטרן זה אמרו ככה, הם אמרו, יש כמה דברים של ברציונליות, שספק אם יש מי ש... יחלוק עליהם. יש כמה דרישות, הם קראו להם אקסיומטיות, שאני מיד אפרט מהן, שכל שומע יסכים, נכון, נכון, אדם רציונלי, בחירה רציונלית צריכה לקיים אותן. והם הצליחו להראות שמתוך מספר קטן של הנחות כזה, אפשר להוכיח את מה שקוראים משפט התועלת. והנה מה שאומר משפט התועלת. משפט התועלת אומר, מי שהעדפות שלו הן כאלה שמקיימות את הדרישות שאני מיד אפרט, כאילו יש לו פונקציית תועלת, כאילו כל הדברים שעומדים לבחירה, כאילו הוא יודע לתת לכל אחד ואחד מהם שווי סובייקטיבי, והבחירות שלו ממקסמות את השווי הזה. תראו איך זה שונה מההגדרה של ישראל אומן. אומן אומר שרציונליות זה להתאים אמצעים למטרות. כלומר, אתה יוצא מזה שאתה יודע מה המטרות שלך, ועכשיו בוחנים אם אתה רציונלי או לא, לפי האם הבחירות שלך ממקסמות את התועלת שיש לך. פון נוימן ומורגנשטרן עשו תרגיל קצת אחר. הם אמרו, אנחנו לא יודעים מה התועלת שיש לך. מדברים מסוימים. אנחנו רק נצפה בבחירות שלך. נצפה, כששואלים אותך אם אתה רוצה תה או קפה, נסתכל מה בחרת. כששואלים אותך אם אתה רוצה תוספת שכר של 1,000 שקל היום, או תוספת שכר של 2,000 שקל בשנה הבאה. אנחנו נשאל אותך שאלות כאלה, ואנחנו נראה מה אתה בוחר, ואם הבחירות שלך יהיו עקביות, במובנים שאני עכשיו אגיד, זה כאילו אתה ממקסם תועלת. עכשיו בואו נראה מה היו הדרישות של פון נוימן ומורגנשטרן. התוצאה הראשונה אמרה שאת התוצאות, את התוצאות הסופיות שבהן אתה תזכה, אפשר לסדר אותן. כלומר, אתה יודע להגיד מה הכי טוב ומה הכי רע ומה יותר טוב ממה בתוצאות הסופיות. אבל התורה של פון נוימן ומורגנשטרן רצתה להכניס גם הסתברויות לתורת ההחלטה, כי בהחלטות הרבה פעמים כמובן מתקבלות במצבי אי-וודאות. אז האקסיומה השנייה אומרת ככה, אם נותנים לך בתור פרס, נגיד שנותנים לך להטיל מטבע, ובתור פרס
אם המטבע נפלה על הצד שבחרת, נותנים לך כרטיס פייס, אז נתנו לך הגרלה בתור פרס של הגרלה. למה צריך להיות לך עניין גם בזה? כי יום אחד תתקיים גם הגרלת הפייס, ואז הכרטיס הזה יהיה שווה או לא יהיה שווה איזשהו סכום של כסף. אז מה שהאקסיומה השנייה אומרת, היא פחות או יותר הדבר הבא, זה תרגום חופשי שלי. לא חשוב איך מממשים את אי-הוודאות שקיימת כשמישהו מציע לך איזשהו אימור. לא חשוב אם שאומרים לך שהסיכוי של משהו אחד למאה, לא חשוב אם אתה צריך להוציא פתק אחד שחור מתוך מאה פתקאות בכובע שרק אחת מהן היא שחורה, או שאתה צריך להוציא פעמיים בזו אחר זו פתק אחד שחור מתוך כובע שבו פתקה אחת היא שחורה מתוך עשר, או אם אתה מחפש מספר טלפון, מסתכל על שתי הספרות הימניות ביותר, ומחפש לראות אם שתי הספרות הימניות ביותר, נגיד הן 11, והיות שיש 100 זוגות של ספרות אחרונות במספרי טלפון, הסיכוי לזה אומר, לא חשוב הסיפור, לא חשוב איך מגיעים לתוצאות הסופיות. כל מה שחשוב זה מה אפשר לקבל ובאיזה הסתברות אפשר לקבל. זה מה שאומרת אקסיומת הרדוקציה. האקסיומה הבאה, אקסיומת הרציפות, אומרת שאם בין האלטרנטיבות האלה שידעת לסדר אותן מהכי טובה עד הכי רעה, אם לוקחים איזושהי אלטרנטיבה מהאמצע, אלטרנטיבת ביניים, אז אפשר למצוא עירוב הסתברותי בין אלטרנטיבות משני צידיה, כך שלא יהיה אכפת לך אם תקבל את הבינונית או את האימור. היא לא אומרת, למי שזוכר שנאת סיכון, היא לא אומרת שאם הבינונית זה 100, אז אתה צריך לקבל אימור 50-50 בין 0 ל-200. אומנם 100 זה בדיוק באמצע הדרך בין 0 ל-200, ו-200 יותר טוב מ-100, ו-100 יותר טוב מ-0. האקסיומה הזאת לא אומרת שאתה אדיש בין 100 לבין 50-50, 0-200. היא רק אומרת את הדבר הבא. יש יחס הימורים שבו לא יהיה אכפת לך אם אתה מקבל 100 או את ההימור הזה. עכשיו תחשבו שנייה על זה, שאם יחס ההימורים הוא שכמעט בטוח שתקבל 0, אז אף אחד לא יגיד אני מעדיף הימור שבו כמעט בטוח שאני אקבל 0 ואולי אני אקבל 200, אני מעדיף את זה על 100. לא, רובכם תגידו, אנחנו מעדיפים 100. אפילו בחצי-חצי, רוב האנשים מעדיפים 100 על הטלת מטבע בין 0 ל-200. אבל נגיד שעכשיו אומרים לכם שכמעט בטוח באימור הזה, כמעט בטוח שתקבלו 200, נגיד 99% תקבלו 200 ורק בהסתברות של 1% תקבלו 0, אני מניחה בלי לעשות שעו ואין, שרובכם תגידו, אני רוצה את האימור. ובכן, אם יש יחסי הימורים שבהם בטוח שלא תרצו את ההימור, ויש יחס הימורים שבו בטוח שכן תרצו את ההימור, היא שם בדרך, אומרת האקסיומה הזאת, היא שם בדרך, ככל שההימור נהיה יותר ויותר אטרקטיבי, יגיע רגע שבו אתה תגיד, זאת הנקודה שבה לא ממש אכפת לי אם תיתן לי את ההימור או את הדבר הבטוח. האקסיומה הבאה היא אקסיומת ההמרה, והיא אומרת שאם יש לך שתי אופציות שקולות, למשל השתיים שהובטחו על ידי אקסיומת הרציפות, אם יש לך הימור שבו מופיע 100 ואתה כבר ביססת איזה הימור בין 0 ל-200 שקול ל-100, אז אתה יכול בכל מקום שיש 100 אתה יכול במקום 100 להציב את ההימור הזה ולא יהיה אכפת לבן אדם. למשל, נגיד שאמרתם שהימור שנותן לכם סיכוי של 80% ל-200 ו-0% ל-100. זה בעיניכם בערך אותו דבר כמו לקבל 100 קש ביד? אז אומרת האקסיומה הזאת, אז אם אני אומרת לך, מה אתה רוצה? שבתוספת שכר הבאה שלך אני אתן לך 100? או שבתוספת השכר הבאה שלך נעשה את האימור הזה שבו בהסתברות 80% תקבל תוספת שכר של 200, בהסתברות 20% 0? אתה אומר, לא אכפת לי. לא אכפת לי כרגע, ולא אכפת לי בשאלה מה אני רוצה בתור תוספת שכר, כי אני אדיש בין שניהם. זה מה שאומרת אקסיומת ההמרה. ואקסיומת הטרנזיטיביות, שבמובן מסוים אפשר לומר שהיא כלולה למעלה, באקסיומה שאומרת שאפשר את הכל לסדר מהכי טוב להכי רע, אקסיומת הטרנזיטיביות נמצאת כאן באופן מיוחד, כי היא אומרת שלא רק בין התוצאות הסופיות יש יחס סדר, אלא גם בין הימורים.
מצב העניינים בין הימורים הוא כזה, שאם אתה מעדיף את א' על ב', ואתה מעדיף את ב' על ג', אז לא יקרה שתעדיף את ג' על א'. אתה יכול בין א' וב' להעדיף מה שאתה רוצה, אתה יכול בין ב' וג' להעדיף מה שאתה רוצה, אבל והיה, והעדפת את א' על ב' ואת ב' על ג', אז הדרישה הזאת אומרת, אז תמיני ובי מעדיף את א' על ג'. ומונוטוניות אומרת, שאם תיקח איזשהו אימור, נגיד בין 0 ל-200, נגיד, ותגדיל את ההסתברות של ה-200 על חשבון ההסתברות של ה-0, המצב רק ישתפר. אז כשההסתברויות עולות לתוצאה יותר טובה, המצב רק משתפר. עכשיו, כל ה... כן, עשית משהו לשאול. לגבי המר"ן, מה הגיוני לחשוב שאם בן אדם יש לו משכורת קטנה יותר, אז הוא יהיה פחות... יותר שונה סיכון, אפשר יש לו משכורת גבוהה יותר. זאת האקסיומה שבה יש... אחת מהן, זאת אחת האקסיומות שבה יש מקום להבדלים אינדיבידואליים. כלומר, אתה אמרת שבן אדם אחד שונה מבן... אז יחס ההמרה שלך יהיה שונה מיחס ההמרה של מישהו אחר. אני עצמי, לא אכפת לי אם המשכורת שלי היא X לסך הגיטה, מאשר אם המשכורת שלי חצי X. 100%, כשיחס ההמרה זה יכול להיות תלוי בדברים האלה. כן. אין כאן שום דבר שמצריך חסימות. אין כאן שום דבר שמצריך אפילו שהפונקציה תהיה כאורה. שום דבר. יש כאן משהו שמצריך שהפונקציה תהיה מונוטונית. כי תוצאות יותר טובות הן יותר טובות. אבל אין כאן שום דבר שמצריך חסימות. מונוטוניות מדברת במקרה הזה על הסתברות. מונוטוניות אומרת, כשהתוצאות האפשריות בשני הימורים, אם מוכרים לך, אם מציעים לך שני הימורים, שניהם הם הימורים בין 0 ל-200. באחד מהם הסיכוי ל-200 הוא נקודה 7, ובשני הסיכוי ל-200 הוא נקודה 8, תיקח את ההימור שבו הסיכוי ל-200 הוא נקודה 8, את ההימור שנותן הסתברות יותר גבוהה לתוצאה יותר רצויה. עכשיו, כל האפשר, כמו שאמרתי על הרבה מהדברים שאני מדברת היום, אפשר היה על... כל אחד מן האקסיומות הללו לנהל שיעור ולדבר על דוגמאות הנגד שהוצאו לאקסיומות הללו ועל התשובות שניתנו לדוגמאות הנגד, אבל מכל מקום המעמד שלהם, ואת זה יש להבין הוא כזה, כשפונוימן ומורגנשטרן הציעו אותם, הם בעצם הציעו אותם מה שנקרא לשיקול דעתך. הם אמרו לך, תחשוב אדוני, אתה מוכן לקבל שכדי שאנחנו נוכל להגיד שהעדפות שלך הן רציונליות, אז קודם כל צריכות להיות לך העדפות? אם שואלים אותך מה אתה מעדיף בין א' וב', אתה אומר אין לי מושג, אז אנחנו לא יכולים לבחון את השאלה אם העדפה הזאת היא רציונלית, לא הבאת שום העדפה. אתה מסכים שאם אתה מעדיף את א' על ב' ואתה מעדיף את ב' על ג', אז זה יהיה קצת מוזר אם תעדיף את ג' על א'? אבל אין כאן משהו, אי אפשר להגיד כאן משהו הרבה יותר גרוע מאשר, לא, מאשר מוזר. יש אנשים שאוהבים להתבטא בשפת יוביום, להגיד למישהו, זה לא הגיוני. אתה כרגע אמרת שאתה מעדיף את א' על ב' ואת ב' על ג', זה לא הגיוני שתעדיף את ג' על א'. אין כאן שום שאלה של היגיון, לא היגיון. אם זאת העדפה שלך, זאת העדפה שלך, ואפשר להשתמש בשפה לא מדויקת, אפשר להגיד זה לא הגיוני, אבל בשפה מדויקת, מקסימום מה שאפשר להגיד זה קצת מוזר, כי אם א' יותר טוב מב' ביניך וב' יותר טוב מג' ביניך, איך יצא שג' יותר טוב מא'? תסביר לי בבקשה. אבל כל מה שהאקסיומות הללו עושות לשומעים, זה הן מזמינות אותן לבחון אם זה נראה לך, בואו נגיד אם זה נראה לך שהיית רוצה להיות מין בן אדם כזה. לאו דווקא אם אתה יכול להבטיח שאתה בן אדם כזה, אלא אם מישהו יגיד לך, אתה רוצה להיות בן אדם כזה? אז האם תגיד כן או לא? ואם מישהו יגיד לך, אתה שם לב שאתה באיזשהו מקום, יש לך איזשהן העדפות שלא מסתדרות עם זה? אז הכוונה לשאול, האם אתה תגיד, תראה לי בדיוק, כי אני אולי ארצה משהו לשנות. זה המעמד של האקסיומות הללו. אבל כאמור, מתוך הקבלה שלהן, נובע משפט התועלת כפי שאני הצגתי אותו. עכשיו, ישנם קצת ארגומנטים, זה לא שאין לגמרי ארגומנטים, למה כדאי למישהו להיות רציונלי, היינו, למה כדאי למישהו לקיים את האקסיומות הללו. ואני אדבר על שני סוגי ארגומנטים שניתנו, והם גם איכשהו שייכים לעניין הזה של, של פרדוקסים ופרדוקסליות. ארגומנט אחד הוא מה שקוראים הארגומנט של משאבת כסף. הארגומנט הזה אומר שמי שמפר את האקסיומות אפשר לחלוב ממנו כסף
עד אין סוף. אפשר להפוך אותו למשאבת כסף. אפשר להפוך אותו, אני יודעת, למשאבת, כן, למקור אינסופי של כסף. איך עושים את זה? בואו ניקח למשל את החוסר טרנזיטיביות. אתה מעדיף את א' על ב', אז אפשר לבוא, הבן אדם נמצא, יש לבן אדם את ב'. בואו נתחיל מג'. יש לבן אדם את ג', הוא מעדיף את א' על ב', את ב' על ג' ואת ג' על א', זוכרים? אז יש לו את ג', אתה בא אליו ואתה אומר לו, יש לך את ג'? תשמע, תמורת סכום פעוט אני אמיר לך אותו בבית. עכשיו, הוא מעדיף את ב' על ג'. צריך כמובן שהסכום שאתה דורש הוא פחות מאשר ההפרש בין ב' לג'. לכן אמרתי סכום פעוט. אז אני אומרת לך, יש לך את ג', תמורת סכום פעוט, תן לי את ג', תן לך במקום זה את ב'. והוא אומר, צוין, עכשיו יש לו את ב'. עכשיו אתה בא אליו ואתה אומר, יש לו את ב', תשמע אדוני, תמורת סכום פעוט, אני אחליף לך את ב' באלף. אתה הרי מעדיף את אלף. תן לי סכום פעוט, תן לי את ב', אני אתן לך את א'. הוא אומר, מצוין. אתה אומר לו, עכשיו יש לך את א', תשמע, תמורת סכום פעוט, אני יכול לתת לך את ג', תן לי את הסכום הפעוט, ואני אתן לך את ג', ועכשיו הבן אדם הזה כבר שלוש פעמים שילם לך סכום פעוט, ומה יצא לו מכל זה? הוא חזרה בג'. והחוסר טרנזיטיביות הזאת, זה לא מקרה שאני עושה ככה עם היד, כי זה העדפה מעגלית, ואין שום סיבה, תיאורטית, לא לחזור על הארגומנט הזה, עד אין סוף, מג' לב', מב' לאלף, מאלף לג' וחוזר חלילה. עכשיו, כמובן, זה לא ניסוי שאפשר לעשות אותו. יש אנשים עם העדפות לא טרנזיטיביות, ואין אנשים שאפשר להפוך אותם למשאבת כסף, כי ברגע שהם תופסים מה שקורה, אני חושבת שהיותר זריזים אולי יעשו את זה יותר מהר, ויותר איטיים אולי יסתובבו שם פעמיים, זה גם כמובן תלוי בשאלה אם עושים את זה בבת אחת, ואם זה אותו בן אדם, וכן הלאה וכן הלאה. אבל יבוא רגע שבו הבן אדם יגיד, לא נתן לך יותר כסף. אז אתה תגיד לו, אבל אני מציע לשפר את מצבך, זה לא קונסיסטנטי, שלא תהיה מוכן לשלם קצת כדי לשפר את מצבך ביותר, אבל אתם מבינים שמי שיש לו עדפות לא טרנזיטיביות, קונסיסטנטיות זה לא ממש מה שמדאיג אותו, אז הוא יגיד לכם, אתה יודע, אתה אולי צודק, אבל קפוץ לי, אתה ממני לא מוציא יותר כסף, אתה נוכל. זה מה שקוראים המאני פאמפ ארגומנט. הדבר השני שאפשר לעשות לאנשים שמפירים את האקסיומות הללו, זה לבנות נגדם מה שקוראים דאץ' בוק, הימור הולנדי. שאלה מעניינת מבחינה היסטורית, למה קוראים לזה ככה, אבל הנה דוגמה להימור הולנדי. זה נגיד כשמישהו לא עקבי במובן שההסתברויות שלו למאורעות משלימים לא מסתכמות ל-100%. עכשיו שוב, הדוגמה הזאת, זה לא שאני חושבת שאפשר למצוא דוגמה מציאותית שבה זה קרה, אני רוצה שתבינו את הארגומנט. נגיד שא' מתחרה בב' בתחרות שבה יש מנצח אחד ורק אחד, אין טקו, יש אחד מנצח, אוקיי? ונניח שאת חושבת שהסיכוי שא' ינצח הוא 55%. ואת חושבת שהסיכוי שבית ינצח הוא גם 55%. אתם ודאי יודעים, ודאי מי ששמע אצלי קורסים, אתם יודעים שאנשים נותנים הסתברויות שהן לא קונסיסטנטיות עם תורת ההסתברות. הדוגמה הזאת לא תקרה. היא לא תקרה מתי, היא לא תקרה, הם אומרים למישהו, א' מתחרה בבית, מה הסיכוי שא' ינצח? ועכשיו אתם שואלים אותו, מה הסיכוי שבית ינצח? כן יכול לקרות שיתנו שתי הסתברויות שמסתכמות לפחות מ-100%. פשוט לא קורה בניסויים, לא קורה שאנשים נותנים כאן שתי הסתברויות שמסתכמות ליותר מ-100%. אבל שוב, אני משתמשת בדוגמה הזאת, לא בגלל שאני חושבת שאת זה אפשר לחולל, אלא אני רוצה להראות לכם מה זה דאץ' בוק. עכשיו, העקרונות של רציונליות אומרים, ומדוע הם אומרים לא ניכנס לזה עכשיו, שאם את בטוחה ב-55% ומעלה שא' ינצח, אז תהיי מוכנה לשלם סכום של עד 55 אגורות עבור הימור שייתן לך דולר אם א' באמת ינצח. עכשיו, שוב, לא ניכנס לשאלה, זה לא נכון בדולרים, ואנשים לא ייתנו לשני המאורעות המשלימים האלה, כשהם רואים שהם משלימים, והם נותנים אותם אחד על יד השני, הם לא ייתנו הסתברויות שמסתכמות ליותר מ-100%, אם כי אני נזכרת כאן בבדיחה שאני אגיד אותה בצד, ותכף אחזור לדוגמה, על אותו רב שבאו בפניו שני אנשים מהקהילה שלו, לשטוח בפניו את טענותיהם, ואמר הראשון את טענתו, והרב אמר, אתה צודק, והשני אמר, אלו רבי, עוד לא שמעת
משמעותי. והרב אמר את גרסתו, והרבי אמר, וואלה, אתה צודק. ואשתו של הרבי אמרה לו, רבי, אתה אמרת עכשיו, לא, לזה שהוא צודק ולזה שהוא צודק, אז הוא אמר, צודקת, צודקת. אוקיי, אבל כאמור, אנחנו נמשיך עם מה זה דאצ'בוק. אז מציע לך מישהו, תמורת 52 אגורות, מציע לך להמר שא' ינצח, ומציע לך סוחר אחר, או אותו סוחר, תמורת 53 אגורות, להמר על כך שבית ינצח, ומכיוון שבטוח שאחד מהם ינצח, אז בטוח שתקבל שקל, אבל שילמת בינתיים 52 אגורות ועוד 53 אגורות, ולזה קוראים דאצ'בוק. ההבדל בין דאצ'בוק ובין דוגמאות אחרות שבהם מפסידים, למשל ה-winner's curse שפתחתי בו כללת הזוכה, זה שב-winner's curse אתה בתוחלת מפסיד. יכול להיות בפוקס שיצאת מחיר עבור אותו עסק, ויכול להיות בפוקס שירווח. עכשיו, לשאלה אם אנחנו חייבים להיות טרנזיטיביים, אנחנו יכולים, השאלה הזאת התעוררה באופן אבסטרקטי, אנחנו מוצאים הרבה כללי החלטה שנשמעים על פניהם די מתקבלים על הדף, ובלי שאנחנו מרגישים הם מובילים לחוסר טרנזיטיביות. נגיד למשל שאתם רוצים לקנות מחשב, ויש לכם כמה פיצ'רים שחשובים לכם במחשב, גודל הזיכרון שלו, מהירות העבודה שלו, האמינות שלו, גודל המסך, יש לכם כל מיני קריטריונים, ואתם לא ממש יודעים להגיד איזה קריטריון יותר חשוב לכם, ואתם מוכנים לעשות, זה יהיה זוועה, כי הפינה שם חשוכה, בסדר, זה מה שיש. אתם מוכנים להגיד, אם מישהו שואל אתכם מה יותר חשוב לכם, מהירות החישוב או גודל המסך, אתם בערך אותו דבר. אתם רואים שכל הממדים האלה הם בערך אותו דבר. לא בלתי סביר להגיד ככה, שבין שני מחשבים, אם אחד יותר טוב מהשני, על רוב התכונות החשובות שלכם, נלך עם זה שיותר טוב על רוב התכונות החשובות. הכלל הזה יכול להכניס אתכם לחוסר טרנזיטיביות. נתן לכם כאן דוגמה, לא עם מחשבים, אני נתן לכם דוגמה עם מישהו, עם בחורה שצריכה לבחור בין אבי, בני וגדי. והיא אומרת, יש שלושה דברים שחשובים לי אצל בחור. כמה שכל יש לו, איך הוא נראה, כמה כסף יש לו. עכשיו, נניח מה מהם יותר חשוב? הכל חשוב, שלושתם חשובים באותה מידה. והיא אומרת ככה, אני בין המחזרים שלי אקח את זה שטוב מחברו על שניים או יותר מן התכונות. עכשיו, אבי הוא מבריק, נראה לא רע, כסף אינו במיל, בני הוא ממש בלטה, אבל חתיך לא נורמלי, כסף יש לו מספיק להסתדר, גדי הוא בסדר, אבל לא מבריק, המראה שלו ממש על הפנים, לעומת זאת הוא מליין. עכשיו, אם תסתכלו על זה, אתם תוכלו לראות שבני עדיף על אבי, כי בני גם יותר נראה טוב מאבי, וגם וגם יש לו יותר כסף מאבי, וגדי עדיף על בני, כי גדי גם יש לו יותר שכל מבני, וגם יש לו יותר כסף מבני, ואבי עדיף על גדי, כי אבי גם יש לו יותר שכל מגדי, וגם נראה יותר טוב מגדי, וכן הלאה. עכשיו, הכלל הזה, שעל פניו נשמע למה לא לבחור על פי רוב, זה פרדוקסים של טרנזיטיביות עולים בהמון הקשרים, שאחד היותר ידועים בהם הוא ההקשר שבו לא בן אדם אחד צריך לצרף תכונות של אובייקט אחד, אלא שבה חברה צריכה לצרף העדפות של הפרטים שלה, ואחד מכללי הדמוקרטיה השכיחים ביותר הוא כלל הרוב, שאומר בין שני מועמדים בוחרים את אותו מועמד שרוב המצביעים הם בעדו, וקל מאוד להראות בעזרת, תחליפו את המטריצה הזאת במספרים במקום תכונות, וקל מאוד להראות שכלל הזה של בחירה על פי רוב יכולה להביא לכך שמועמד א' יחשב טוב מב' על ידי רוב המצביעים, ב' יחשב טוב מג' על ידי רוב מצביעים, וג' יחשב יותר טוב מא' על ידי רוב המצביעים. ומה זה אומר? זה אומר שלפעמים כלל שעל פניו נשמע
רציונלי למדי, מתברר שבהיבטים אחרים של רציונליות הוא לא כל כך רציונלי, והשאלה, what should give? כלומר, על מה צריך לוותר? האם נוותר על הכלל, או שנוותר על הדרישה לטרנזיטיביות, היא כלל ועיקר לא סוגיה שפשוט להכריע בה. עכשיו, נקפוץ קדימה 240 שנה ל-1953, ולפרדוקס של עלה, מוריס עלה. ויש כבר תורת התועלת האקסיומטית, קיימת כבר, ועם משפט התועלת, ובינתיים כבר גם ליאונרד סאביג' כתב את הספר המפורסם שלו, או אולי הוא כתב אותו רק ב-54, אבל את העבודות שהיו בבסיס הספר הוא כבר מפרסם, ליאונרד סאביג' תורם גם הוא לתורת התועלת האקסיומטית, ובחוגים שעסקו בדברים האלה מתרוצצות דוגמאות ודוגמאות נגד ותשובות, ויום אחד זה כנראה היה באיזשהו כנס, עלה מציב בפני המשתתפים את בעיית הבחירה הבאה שאני אציב אותה בפניכם, והיא כזאת. באפשרות א', נתן לכם מיליון יורו בוודאות. באפשרות ב', אני אתן לכם מיליון יורו כמעט בוודאות, 89%, אוקיי? וה-11% הנותרים מתחלקים כך. הרוב הגדול יעניק לכם דווקא יותר ממיליון. בהסתברות 10% תוכלו לקבל 5 מיליון, ובהסתברות של 1% לא תקבלו שום דבר. אוקיי? אני סתם מציינת בפניכם שהמספרים הללו, שהם המספרים שמופיעים בדרך כלל היום, בטקסטים של היום, מופיעים המספרים מיליון וחמישה מיליון וכן הלאה. בדוגמה המקורית שהתארתי אותה, זה היה בדיוק חצי מזה, וזה גם לא היה ביורוז, אבל היום עם נפילת הדולר, חשבתי שצריך לא רק להכפיל פי שניים, שזה עשו כבר לפני 20-30 שנה, אלא גם לעבור מדולר ליורו. אוקיי. אז זאת השאלה, ואנחנו עכשיו כן נעשה show of hands, ואני אוכל גם להגיד לכם מה אמרו רוב האנשים באותו כנס או מפגש של אנשים מתורת ההחלטה, אז אנחנו, בואו נעשה שכולם מצביעים, ואיך אני אשכנע אתכם, אין לי כסף על אמת, אבל הרי לא היה עולה על דעתכם לשבת בצד ולא להצביע אם זה היה על אמת. מה רק כבר יכול להיות כאן? אפשר לצאת פה עם מיליון, ואם אתם ככה מאמרים, אולי גם עם 5 מיליון, אבל לא להצביע? הצחקתם אותי מה שנקרא, אז בואו נראה. מי היה לוקח את המיליון על בטוח, ירים את ידו במרפק ישרה, או ישר. שנראה. מי לוקח את האימור יצביע. אתם לא הצבעתם כמו האנשים בכנס ההוא. בכנס ההוא רוב האנשים העדיפו את א', אבל אין כאן נכון לא נכון. אין לא לברנולי ולא לפונוימן מורגנשטרן ולא לאף אחד אחר, אין שום סיבה להלין עליכם, אתם יכולים לבחור מה שאתם רוצים. אני רק מספרת לכם, באופן היסטורי, אנשים מעדיפים את א' על ב', ואני בכל זאת, אני מוכרחה להודות שאני חושדת בכם, שלמרות שהסכמתם להרים את היד כי נורא לחצתי, אני חושדת בכם שהייתם מרימים את היד אחרת אם זה היה על באמת, אבל את זה אני לא, אין לי דרך להוכיח כי אין לי את זה על באמת. מכל מקום אתם הקבוצה הראשונה שאני מכירה שלא מעדיפה overwhelming לי את א', נדמה לי אפילו שהיה אולי אפילו קצת יותר מצביעים לב'. בואו נראה עוד פעם, א', מרפק ישר עד הסוף, לא נספור אבל תסתכלו מסביב, תורידו ב', אולי רוב יותר גדול לא', אבל ממש לא רוב אדיר. אוקיי, עכשיו נציג בפניכם בחירה חדשה. סליחה? לא ניתן לזה תוויות. אתה רוצה לקרוא לזה סנת סיכון, תקרא לזה מה שאתה רוצה. אבל חוץ מזה, מה? א' אתה מתכוון או ב'? א'. לא יודעת אם כן או לא, אבל מה זה משנה אם אני, נגיד שאני אומרת כן, אז מה? אז אנחנו יודעים לתייג את זה. ונגיד שאני אומרת לא, אז מה? אז אני לא יודע לתייג את זה. שאלו אותי כאן אם זה סנת סיכון, ומה שאני עונה היום, מה אכפת לי? אולי כן, אולי לא, לא אכפת לי, איך קוראים לזה? הנה העובדה, רוב האנשים מעדיפים את א' על ב'. סאביג', כשעלה הציג את הבעיה הזאת, סאביג' העדיף את א' על ב'. עכשיו בא עלה ושאל שאלה דומה אבל קצת אחרת. עכשיו הוא שוב נותן לבחור בין שני דברים, הרעת תנאים across the board. הוא שאל עכשיו, מה אתם מעדיפים? מיליון יורו בהסתברות 11% או 5 מיליון בהסתברות 10%?
ושום דבר בהסתברות של 90%. אוקיי? זה האימור. כלומר, אפשר לקבל מיליון או כלום, ובהסתברות קצת יותר קטנה אפשר לקבל 5 מיליון או כלום, ועלה שוב שאלת האנשים, כולל לצוות, מה אתם מעדיפים, ובואו נראה מה אתם מעדיפים. מי מעדיף מי מעדיף מיליון בהסתברות 11%, ירים את ידו במרפק ישר, גבוה גבוה שירו אותך. מי מעדיף את ב'? אוקיי, אז למרות שעל א' עניתם ברוב שהוא פחות מהרוב הטיפוסי, על ב' עניתם כמו שעונים בדרך כלל, ובפרט הרבה אנשים שבחרו את א' בשקף הקודם, בחרו, סליחה, הרבה אנשים שבחרו, הרבה אנשים, נכון, זה מה שרציתי לומר, הרבה אנשים שבחרו את א' בסיבוב הקודם, בחרו את ב' עכשיו. עכשיו נשאלת השאלה, וסבג' היה ביניהם. סבג' העדיף במקרה הראשון את א', הוא העדיף במקרה השני את ב'. ואני עכשיו אנסה לתת ארטיקולציה של מה עובר בראש של מי שבוחר את א' במקרה הראשון, ושל מי שבוחר את ב' במקרה השני. כמובן לא כולכם בחרתם את א' במקרה הראשון, אבל כן רובכם בחרתם את ב' במקרה השני. אתם יכולים להגיד אם אני, מה שאני אומר, זה בערך מה שעבר לכם בראש. קודם כל, נראה על פניו מה כאן הפרדוקס? יש כאן שתי שאלות שונות, בין שני הימורים שונים, ויש לנו קצת הרגשה שאנחנו ריבונים לבחור איך שעולה על דעתנו. והסיבה לבחור במקרה הראשון את א' זה ככה, כמה פעמים בחיים נותנים לכם הזדמנות לקבל מיליון יורו בטוח? אתם הולכים על בית, יש סיכוי לא גדול, גם לעומת זאת לא נורא קטן, של 1 ל-100, שאת הצ'אנס היחיד בחיים שנותנים לכם לדבר הזה, יובלו את, על איזה מין גרידינס כזה, 5 מיליון, מיליון, מה כבר ההבדל? ההבדל הוא בין מיליון לבין שום דבר, ולמה לסכן את המיליון בהסתברות 1/100 בשביל סיכוי של 10% ל5 מיליון, וזה מה שגם, לא יודעת אתם, סבג' אמר שזה בערך מה שעבר לו בראש כשהוא אמר שהוא רוצה את א'. עכשיו, אתה יכול להשתמש במילה סינת סיכון, אבל בלי להדביק לזה תוויות שהן גם מתוך הז'רגון, הנה פשוט ארטיקולציה של הנימוק. מה קורה במקרה השני? לא מציעים לכם מיליון, זה לא הזדמנות חייכם למיליון, זה אגב הזדמנות בכלל לא רעה, כלומר גם הזדמנויות של סיכוי של 11% למיליון לא מזדמנות לבן אדם יום יום ורחוק מזה, אבל זה כבר לא אותו סיפור, אין כאן כבר ודאות. מה יש כאן? יש כאן שני סיכויים ששונים זה מזה בקצת, לשני פרסים ששונים זה מזה בהמון. והרוב האנשים אומרים 10%, 11%, לא הבדל נורא גדול. 5 מיליון, מיליון זה כן הבדל נורא גדול. אני אקח את הצ'אנסים שלי 10% ל5 מיליון ולא 11% למיליון. זה בערך נשמע מה שדומה לשיקולים שלכם. הכל פעמים, סבג' אמר, that's me. ואז הראה לו עלה שזאת הפרה של מה שקוראים ה-sure thing principle של סבג'. ומהו ה-sure thing principle של סבג'? ה-sure thing principle של סבג' זה גם הופיע אצלנו בתור אחת אקסיומות של תורת התועלת. יש הרבה וריאציות ל-sure thing principle, אני אדבר איתכם על אחת מהן. ה-sure thing principle אומר בערך את הדבר הבא. אם אתה מעדיף את א' על ב', אז אתה צריך גם להעדיף הגרלה שנותנת לך בהסתברות פי כלשהי, לא חשוב מהו פי, את ג' ואחרת את א', על הגרלה שנותנת לך באותה הסתברות פי את ג' ואחרת את ב'. כי מה? כי שתי הגרלות הללו בהסתברות פי אין ביניהן הבדל. אין סיבה להעדיף אחת על השנייה אם יקרה אותו אירוע פי, כי תקבלו את ג' גם בזאת וגם בזאת. יש סיבה להבדיל ביניהם רק אם לא יקרה פי. ואז הגרלה אחת נותנת לכם את א', השנייה נותנת לכם את ב'. אתם לפני רגע אמרתם שאתם מעדיפים את א' על ב'. אתם מעדיפים את א' על ב'? אתם צריכים להעדיף את א' על ב' גם בתוך ההגרלה הזאת. מה? זה בדיוק כל ההמרה. וזה, וסבג' נפל בפח שהוא הפר את האקסיומה של עצמו. הלך הביתה, חשב, כך מספר הסיפור, ואני רוצה להקריא לכם, לא, אני קודם אספר לכם מה הוא עשה. הוא הלך הביתה וחזר למחרת ואמר, טעיתי.
טעיתי, ואני גיליתי את הטעות, אני יודע עכשיו איך לחשוב על זה, כך שאני לא אתאה, ואני חשבתי שהכנתי גם על זה שקף, אני יודעת שלא הכנתי את זה במצגת, אבל לא הכנתי על זה שקף, אין שום בעיה, אני אצייר לכם את זה. סבג' הלך הביתה ואמר לעצמו ככה, מדובר כאן על סיכויים, אני אחשוב על הסיכויים האלה כממומשים על ידי הגרלה מתוך כובע, שבו יש 100 פתקאות, והפתקאות ממוספרות מ-1 עד 100. עכשיו הוא אומר ככה, במקרה הראשון, אנחנו נסתכל על הפתקאות הללו, אנחנו נדבר על פתקה מספר 1, על פתקאות מספר 2 עד 11, ועל פתקאות מספר 12 עד 100. בסיבוב הראשון שבו שאלתי אתכם האם אתם רוצים מיליון או את ההגרלה הזאת, מי שבחר את א', ובואו נגיד לצורך העניין שמחייבים אתכם להשתתף בהגרלה גם אם בחרתם את א', הוצאתם פתק מספר 1, מה תקבלו? מיליון. הוצאתם פתק מספר 2 עד 11, מה תקבלו? מיליון. הוצאתם פתק מספר 12 עד 100, מה תקבלו? מיליון. לעומת זאת, באפשרות השנייה, הוצאתם פתק מספר 1, לא תקבלו כלום. הוצאתם פתק מספר 2 עד 11, תקבלו 5 מיליון. והוצאתם פתק מספר 12 עד 100, תקבלו מיליון. עד כאן, אין כאן שום הבדל בין הטבלה הזאת ובין הסיפור הקודם, זה רק אני מממשת את אותם הסתברויות שדיברתי עליהן, מממשת אותם דרך הפתקאות. עכשיו אמר סבג', אני שמתי לב לזה שאני יכול לתאר את הבחירה השנייה שלי באופן הבא. אתם רואים מה שאני כותבת פה? עכשיו כולם רואים? אז אני הולכת להגיד כאן ככה, שג' זה אם נוציא פתקאות 12 עד 100 לא נקבל כלום, אם נוציא פתקה מספר 1 נקבל מיליון, אם נוציא פתקאות מספר 2 עד 11 נקבל מיליון, וד' זה שוב אם 12 עד 100 לא נקבל כלום, ב-1 גם כן לא נקבל כלום, אבל ב-2 עד 11 נקבל 5 מיליון. זה ה-sure thing principle, זה רק הוא מממש אותו עכשיו קונקרטית, יש לו עכשיו על מה לחשוב. מה עכשיו אמר סאביג'? במקרה הראשון, פתקאות 12 עד 100 לא מבחינות בין שתי ההגרלות. פתקאות, אם תצא פתקה בין 12 ל-100, לא זה יהיה חסר חשיבות מה בחרתי. בשני המקרים אני אקבל מיליון. לכן אני צריך לבחור בין שני האימורים על בסיס מה שקורה פה, כי זה המקום שיש הבדל. בבחירה השנייה, אותו סיפור. אם תצאנה פתקאות מספר 12 עד 100, ממש לא חשוב מה בחרתי. אז גם פה אני צריך לבחור רק על סמך מה שקורה כאן. אבל אז זאת אותה שאלה. אז מכיוון שאני צריך להתעלם מהחלק שאיננו מבדיל בין שתי האפשרויות, והחלק שכן מבדיל בין שתי האפשרויות שואל אותי את אותה שאלה, אז סומה עליי לבחור להחליט, אם אני מוכן להקטין את הסיכוי למיליון בפתק אחד, כדי להגדיל את סכום הזכייה ממיליון לחמישה מיליון. וסבג' אמר, סבג' לקח במקרה הראשון את א', והחליט לקחת גם בבחירה השנייה את ג'. ואפילו אף אחד לא אמר לו מאוחר מדי, כי זה הכל היה היפותטי בין כה וכה. והנה, אבל מעניין לראות מה סבג' כתב, אחרי שהוא עבר את כל התרגיל המנטלי הזה. הוא כתב כך. הנה מה שהוא כתב. אני אולי אנסה לעשות תרגום סימולטני, או שאתם רוצים לקרוא באותה שפה שאתם קוראים, או לתרגם או לקרוא. אני אקרא. It seems to me that in reversing my preference, במקרה השני, I have corrected an error, אומר סבג' על עצמו. There is of course an important sense in which preferences, being entirely subjective, cannot be an error. שואלים אותך מה אתה רוצה, מה פירושו של דבר, כשאתה אומר אני רוצה את א', מה פירושו של דבר, אני אגיד, טעית.
אתה רוצה את א', but in a different, more subtle sense, they can be, ובעיקר סבג' הולך להגיד לנו, בעיקר they can be an error, כשמי שאומר אותם, אומר בעצמו, אופס, טעיתי, לא הייתי צריך להגיד את זה. Let me illustrate by a simple example, containing no reference to uncertainty, לא צריך הגרלות בכלל, הוא אומר. הסיבה היחידה שאני מכניסה את זה פה, זה משום שהוא מטרים גם עבודה שנעשתה מאוחר יותר, על מה שקוראים mental accounting, אחרת אפשר היה את הציטטה הזאת לסיים כאן. A man buying a car for 108,000 שקל, זה מספרים שאני הכנסתי אצלו, זה דוקטים אני חושבת או מה שלא יהיה, is tempted to order it with a CD installed, which will bring the total to 112,000 shekels, feeling that the difference is trifling. But when he reflects that if he had already had the car, he certainly would not spend 4,000 shekels for a CD for it, he realizes that he has made an error. אמר סאביג', ועמוד קודם הוא אמר, if after thorough deliberation anyone maintains a pair of distinct preferences that are in conflict with the sure thing principle, כלומר אם אתה מבין שזה סותר את ה-sure thing principle, ובכל זאת אתה אומר אני דבק בהעדפותיי, he must abandon the principle. For that kind of discrepancy seems intolerable in a normative theory. Analogous circumstances forced Bernoulli, ואנחנו את הסיפור הזה של ברנולי שהוא מתייחס אליו קראנו, עברנו עליו, to abandon the theory of mathematical expectation for that of utility. In general, a person who has tentatively accepted the normative theory must conscientiously study situations in which the theory seems to lead him astray. And he must decide for each by reflection. Deduction will typically be of little relevance. אל תביאו לי כאן לוגיקה, הוא אומר, רק שיקול דעת. Whether to retain his initial impression of the situation or to accept the implications of the theory for it. ובקיצור, מה שהוא אומר זה, אם הבנת ושקלת וחשבת והתעמקת ואף אחד לא יכול להגיד לך, סליחה אדוני, אתה פשוט לא מבין, ואתה דבק בעדפותיך, הוא אומר, אז תדבוק בעדפותיך. ואני לא זוכרת אם בא לפני כן או אחרי כן, יש לי ציטטה נהדרת מסמיולסון, אבל איפה היא? היא לא פה, איבדתי אותה איכשהו, לא בכוונה. אז אני אגיד לכם מה שאמר פול סמיולסון. הוא אמר, I will satisfy my, כשמישהו פעם מצביע על כך שאיזשהו דפוס העדפה שלו מפר את האקסיומות, אז הוא אמר, I'll satisfy my preferences and let the axioms satisfy themselves. אוקיי. עכשיו, לימים, הרבה יותר מאוחר, מהסיפור הזה בשנות ה-50, אנחנו עכשיו כבר בערך בשנות ה-70, כהנמן וטברסקי עובדים במסורת הזאת, וטברסקי בין השאר מלמד גם אותי, גם באוניברסיטה העברית, הוא מלמד תורת ההחלטה. והוא מלמד את מערכת האקסיומות של פון נוימן ומורגנשטרן, וכמו שאמרתי לכם, עם סיפורים על כל אקסיומה שם, על כל אקסיומה, יש דוגמאות היסטוריות שאנשים הציעו להפרה של האקסיומה. למשל, אנשים אמרו שאם אוסף האלטרנטיבות שעומדות בפניך כוללות להרוויח מיליון דולר ולהיירות מחר עם שחר, הכי טובה זה להרוויח מיליון דולר והכי רעה זה להיירות מחר עם שחר, אז הוא אמר, אמרו אנשים על אקסיומת הרציפות למשל, מה אומרת אקסיומת הרציפות? שיש איזשהו עירוב בין להרוויח מיליון דולר לבין להיירות מחר עם שחר, שאתה אדיש בינו ובין לקבל 10,000 דולר. ואנשים אמרו, הצחקתם אותי. אם מישהו מציע לי 10,000, אין שום פי שבו אני אחליף את ה-10,000 באימור שנותן לי הסתברות פי לירות מחר עם שחר, והסתברות אחד מינוס פי להרוויח מיליון, אפילו אם פי הוא פצפון. ככה אמרו אנשים, ואני חושבת שתדעו, תסכימו, שזה מתקבל מאוד על הדעת. נותנים לך 10,000? אתה תמיר אותם? בסיכוי אומנם למיליון, אבל אם תיקשל באימור לירות מחר עם שחר? כמובן על זה הצביעו אנשים, שלירות עם שחר זה קצת דרמטי. אבל למות בדרך שלך להגדיל את הכנסותיך, כשאתה עובר את הכביש כדי לקנות אצל הירקן ממול, ענבים בקצת פחות מאשר הענבים בירקן שלך, אתה נוטל על עצמך סיכון לא גדול, שלא תגיע לצד השני של הכביש, וזה בשביל הרבה פחות ממיליון דולר, זה בשביל ההבדל בין 5 קילו ל-6 קילו. אנשים עוברים את הכביש לירקן השני. אז כאמור, המשחקים הללו, מה? עוברים בכתום.
בסגול. גם זה, גם זה, גם זה, גם זה. אז כל הסיפורים האלה כבר נצויים כבר בספר של Loose and Drive, Games and Decision משנת 1955, והם לימדו אותם, ואז עולה על דעתם שאפשר לעשות סיסטמטיזציה של כל הדוגמאות האלה. כלומר, שהדוגמאות האלה שאנשים ממציאים, זה הסיבה שהדוגמאות מדברות אל הלב, זה משום שהן משתמשות בעקרונות פסיכולוגיים שמדברים אל הלב. כן, למשל, למשל, טוב, המשל שרציתי לתת, אני לא אתן, אבל אני כן אגיד לכם, שלקחו כהנמן וטברסקי למשל את הפרדוקס של עלה, והם תרגמו אותו למה שקרוי אצלם בתורת הערך בפרוספקט תיאורי, אפקט הוודאות. מה זה אפקט הוודאות? זה למשל השאלה הבאה. ואני עכשיו לא אעשה שואו, ואז אני אספר לכם מה רוב האנשים בוחרים. שואלים האנשים, מה אתה רוצה? סיכוי של 80% לקבל $1,000? או לקבל 800 שקל, או לקבל 800 שקל בוודאות עכשיו. אני אומר לך דבר אחד שצריך לסיים. אני מסיימת. אני מסיימת. אז אני מסיימת. ואתם יודעים מה זה? גם חלק ניכר מכם מכירים. אני מדלגת על זה. עד שנגיע. טוב, רציתי לדבר איתכם על הפרדוקס של אלסברג. מי לא מכיר את הפרדוקס של אלסברג? אז מהר מהר אני אספר לכם מהו הפרדוקס של אלסברג. הפרדוקס של אלסברג הוא הפרדוקס הבא. בצנצנת מצויים 90 חרוזים, 30 מהם אדומים, והיתר הם תערובת של כחולים וירוקים, ולא אומרים לכם באיזה הרכב. אוקיי? עכשיו אני שואלת אתכם את השאלה הבאה. אני מרשה לכם לבחור צבע, ו... אם אחר כך נמשוך מהצנצנת חרוז בצבע הזה, תזכו ב-1,000 שקל. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, מי רוצה לקבל 1,000 שקל אם החרוז שימשך מהצנצנת הוא אדום יצביע? מי רוצה לבחור אם החרוז יהיה כחול יצביע? אני רואה שאתם כבר... מי רוצה ירוק? אני רואה שאתם כבר שחוקים. אז אתם יודעים מה? אני אספר לכם... לך זה לא משנה, אבל לנבדקים רבים זה משנה. ובואו אני אגיד לכם מה מוצאים כשעושים את זה עם האנשים שלא תראו להם את השכל כבר שעה וחצי. רוב האנשים רוצים לקבל את הפרס שלהם על האדום. רוב האנשים רוצים לקבל את הפרס שלהם על האדום. הם לא אוהבים את העובדה שהם לא יודעים מה הסיכוי שלהם במקרה השני, שזה יכול להיות בין 0 לשני שליש ואין להם מושג מה זה, והם לא אוהבים את זה. אז הם מעדיפים לדעת שהסיכוי שלהם הוא שליש מאשר לא לדעת. אבל העדפה הזאת מתהפכת אם נותנים להם לבחור שני צבעים, אז עכשיו הם מעדיפים את הכחול והירוק, שיחד הם יודעים שהם שני שליש, על פני האדום עם כל אחד מהם, שהם לא יודעים בדיוק מה זה. ואלסברג חשב שזה שנאת עמימות, אבל מתברר שהכל מתהפך עם, כשמושכים צבע שבחרתם, אתם צריכים לתת כסף ולא לקבל כסף. ומה עוד יש לנו פה? יש לנו פרדוקס נוקום, אבל אין לנו... זמן, ויש... אוקיי, נגמר זמננו, אז אני לא אגיע לפרדוקסים הנוספים, ואני מתנצלת. עכשיו, אם יש זמן לשאלות, אז יש כאן שאלה. כן. אבל אנחנו נשמע כמה שאלות מהירות, שאלות קצרות. ומדויקות, כן. מה? זה לא כאן? כרגיל, כן. בבקשה. אני אשתדל להיות קצר וחד. הצגת שורה של סיפורים מרתקים. יש איזה סנס כללי שמאגד משותף לכולם מסקנה שאנחנו... לא, ממש לא. ניסיתי לטעון בהתחלה שקודם כל המילה פרדוקס משמשת לערב רב של דברים, שחלק מהם הם לא פרדוקסים, חלק מהם הם סתם טעויות, חלק מהם הם סתם דברים לא אינטואיטיביים, גם לא אינטואיטיבי, שהשמש היא קבועה ואנחנו נעים סביבה, לא, בסדר.
אז להרבה דברים שקרו פרדוקסים כאלה. היו, יש פרדוקסים שבלי להיכנס לשאלה אם הם פרדוקסים אמיתיים או לא, השפיעו על המהלך של תורת ההחלטה. וזה אותם מקרים שבהם פרדוקס אמר שבחירה רציונלית, או תיאוריה אמרה שבחירה רציונלית היא א', ואנשים נבונים, שקולים, שאיתותיהם בידיהם, שלא התבלבלו, שהכל הסבירו להם, שהכל מבינים בוחרים את ב'. למשל, שמבחינת תוחלת לא צריך לקנות ביטוח, והעובדה שקניית ביטוח זה מהלך מה שנקרא prudent, שאנשים אחראים ונבונים ששולחים ספינות מאירופה להודו, ולא יודעים אם הם יתגנה, צריכים לקנות ביטוח, זה היה ברור, למרות שגם היה ברור שחברות הביטוח מתפרנסות מזה. אז במשחק הזה, בין האם צריך לבחור על פי תוחלות, שזה היה הדוגמה ששלטה עד ימיו של ברנולי, מה שאמר ברנולי ומה שהסכימו איתו כולם זה, האינטואיציה צריכה לגבור על העיקרון. העיקרון הזה הוא עיקרון טיפשי. יש מקרים שזה נראה די הגיוני לבחור על פי תוחלות, אבל כלל לא תמיד צריך להחליף את זה. מה שאמרו קנמן וטברסקי הרבה יותר מאוחר, הם אמרו שבעצם מה שנראה להם, אני חושבת בדיעבד כמעט מהלך סערורי, זה להניח שתורה שמתארת איך אדם רציונלי ראוי שיבחור, גם תהיה תורה שמתארת איך אנשים בשר ודם באמת בוחרים. קודם כל זה חסר סיכוי, משום שבכלל כשפונומן ומורגנשטרן וכל האקסיומטרים האחרים הציבו את האקסיומות שלהם, הם לא הלכו לשאול מה אנשים חושבים, שאלו את עצמם. כלומר, המדגמים של פילוסופים ושל מתמטיקאים הם הרבה פעמים האינטואיציות של עצמן, והם הרבה פעמים מנסחים אותם באופן אבסטרקטי. ואז שואלים אותך, האם כשאתה מעדיף את א' על ב' ואת ב' על ג', אתה צריך להעדיף את א' על ג', הם אומרים בטח. ומה שעשו קנמן וטברסקי, זה הם הלכו ובנו סיטואציות, שבהם הם ידעו שמשיקולים פסיכולוגיים שונים אנשים יפרו את זה, ושמתברר שבחלק מהן ההפרה לא נובעת מזה שלא נתנו לך מספיק זמן לחשוב, או שבלבלו אותך, או שהסתירו לך משהו, אלא אנשים נבונים, חכמים, מתעמקים, דביקים בעדפות שלהם. זה לא קרה בסיפור של סבג', אבל אתם קראתם מה סבג' אמר? סבג' אמר, אם הייתי ממשיך לחשוב שבין א' לב' אני רוצה את א', ובין ג' לד' אני רוצה את ד', וזה מפר את ה-sure thing principle, too bad for the sure thing principle. אז המקום השני, הצומת השנייה שבה הייתה השפעה חשובה, זה כשקנמן וטברסקי אמרו, במקום שהתגובות לדוגמאות שלנו יהיו מה שהם היו בתחום, וזה, אנשים התחילו לשנות אקסיומות, להוריד אקסיומות, להחליף אקסיומות, כדי שעדיין תהיה תורה אקסיומטית ועדיין ניתן יהיה להוכיח משפטי קיום. הם אמרו, בואו נפריד. Neumann and Morgenstern got it right. אלה הן, זה המשמעות של להיות קונסיסטנטי בעדפות שלך. אנשים הם לאו דווקא כאלה. אז אנחנו נעשה תורה אחת של איך כדאי לפעול, ואיך ראוי לפעול, ואיך נורמטיבי ונכון לפעול, ותורה שנייה של איך רוב האדם פועלים, משום שהעקרונות שמנחים אותם זה לא לחפש להיות עקביים. הם עושים שיקולים הרבה יותר לוקליים. מי שאומר, אני אלך לפי כלל הרוב, לא מביא בחשבון שבקונסטלציה מסוימת כלל הרוב יגרום לבעיות. הוא אומר, בהקשר הספציפי, בין שתי הדוגמאות האלה, זה נראה לי משהו די הגיוני לעשות, ומה שהם אומרים, זה נראה לאנשים הרבה פעמים הגיוני לעשות, גם אחרי שהם מבינים שזה יכניס אותם לצרות. הם אומרים, אנחנו מקווה שהצרות לא יתעוררו. זה לא מוכרח לקרות. יכול להיות שהבחירה היא לא בין א' וב' וג', היא רק בין א' וב'. אז אם תלך לפי כלל הרוב, לא יהיה לך שום חוסר טרנזיטיביות, כי אין שום ג'. אז הרבה אנשים אומרים, אני מבין שזה לא קונסיסטנטי, וקונסיסטנטיות זה לא הכל. אז מה שעוד התכוונתי קצת לעשות, זה באמת לדבר קצת על משחק הגומלין הזה, בין פנייה לאינטואיציה, ובין הפידבק שהיה לזה לתורות נורמטיביות. שאלות נוספות? כן. קצר ממוקד. קצר ממוקד. למשל, הפרדוקס של סן פטרבורג, אני חושב שהפתרון לפרדוקס זה ההבדל בין התוחלת לבין הממוצע. זאת אומרת, בשביל להגיע למספרים מאוד גבוהים, צריך לבצע את הניסוי הזה קרוב לאלף פעמים. ואם תעשי את הניסוי הזה 10 פעמים, 20 פעמים, 30 פעמים, לא תגיע למספרים מאוד גבוהים. לכן אני מאוד מצופה שמי שמוכן לשלם על זה יותר מ-100 שקל. תחיל את זה אלף פעם, תגיע באמת לאלף. אז ככה, בוא אני אענה לך. תעשה את זה 64 פעמים, בממוצע, תגיע לזה. בוא אני אענה לך. אלו, כשאמרת, זה לא צריך להיות לפי תוחלת, זה צריך להיות לפי ממוצע, זה אותו דבר. לא, אבל...
ב' כשאמרת אני מסופק שמישהו ירצה לשלם יותר מ-100, אתה צודק, עשינו כאן שעה ועד, ואתה צודק שאתה מסופק, כמעט אף אחד לא רוצה לשלם יותר מ-100. ג' אתה אמרת, ואני חושבת מכל הדברים שאתה אמרת זה הדבר שהכי אני I resonate to it. אתה אמרת, תראו, אם נעשה את זה מספר סופי, לא מאוד גדול של פעמים, אז אנחנו נראה שמה שאנשים הרוויחו בממוצע הוא הרבה פחות מאינסוף. קודם כל, כל סכום סופי הוא הרבה פחות מאינסוף. אבל נכון שאפילו מאוד סביר שאם תעשה את זה 20-30 פעמים, באמת הרווחים על פני 20-30 פעמים יהיו בערך בסדר גודל שאנשים מוכנים לשלם. זה לא פתרון לפרדוקס. זה אולי הסבר פסיכולוגי למאיפה באה האינטואיציה. הפרדוקס, מה שאתה כן יכול לומר הוא, את הפרדוקס הזה אי אפשר לממש, כי פרדוקס שבו, שצריך להריץ אותו אינסוף פעמים, יש לו מספיק זמן לזה, ושבו יש סכנה שתצטרך לשלם סכומים מאוד מאוד גדולים, מי יכול להתחייב לזה? זה פרדוקס שאי אפשר להעמיד אותו לבדיקה אמפירית, אפשר רק לעשות אותו כניסוי מחשבה. קודם כל אני שוב רוצה להודות למאיה על הרצאה שאני חושב שהייתה על הרבה יותר משל פרדוקסים, לפחות איך שאני הבנתי אותה, אז באמת תודה רבה, כי הודעה. ועד סוף הסמסטר הקרוב, תהיינו לנו שתי סדרות של